שלום לכולם, אנחנו לקראת שבת פרשת נשוא. לומדים בעזרת השם מתוך פירוש רש"י על התורה. נקדיש את הלימוד לרפואת פצוע, אני ראיתי פשוט בחדשות שיש פצוע בינוני מפגיעה בסדרות, לרפואת היהודי שנפצע שם, שאני לא יודע את שמו אפילו, אבל זה בעזרת השם שיהיה רפואה שלמה, שנזכה הקדוש ברוך הוא ייתן בנו את הדעת ואת העוז לנצח את האויבים. אז פרשת נשוא, פרשה גדולה, פרשה בעצם, פרשה ארוכה ביותר בתורה, פרשת נשוא. ראיתי שאומרים שפרשת נשוא בדרך כלל היא אחרי, באה מיד אחרי שבועות. שבועות זה מתן תורה, ובמתן תורה יש שפע של תורה. לכן הפרשה שאחרי מתן תורה, שאחרי שבועות, היא הפרשה הארוכה ביותר בתורה, וגם המדרש, מדרש רבה על הפרשה הוא הכי ארוך, וגם הזוהר על פרשת נשוא הוא הכי ארוך. אז יש הרחבה של שפע גדול של תורה. התחלת הפרשה עוסקת בעצם בעבודת הלוויים. כן, שבעצם זה התחיל כבר בפרשה הקודמת. הנה לקחתי את הלוויים מתוך בני ישראל, אחר כך יש את המניין של הלוויים, בין חודש ומעלה, ואחר כך המניין של הלוויים מגיל 30 ועד 50. וכל אחת ממשפחות הלוויים יש לנו גרשון, קהת ומררי, אז עבודת בני קהת, ובסוף פרשת במדבר, ופרשת נשוא מתחילה כאילו באמצע עניין, נשוא את ראש בני, וידבר השם אל משה למור, נשוא את ראש בני גרשון גם הם, הבאת אותם למשפחותם, מבין 30 שנה ומעלה, עד בין 50 שנה תפקוד אותם, כל הבא לצוות צבא, לעבוד עבודה באוהל מועד, הלוויים נקראים צבא, צבא בלשון התורה זה לא רק מה שאנחנו קוראים צבא, גם צבא העבודה, לא רק צבא מלחמתי. אז יש לנו כאן את עבודת בני גרשון, מה העבודה המיוחדת, מה המסע המיוחד של בני גרשון, יריעות המשכן, כל היריעות וכולי, ואחר כך יש לנו בני מררי, ואז יש את המפקד שלהם, והסך הכל שלהם, סך הכל של כל הלוויים, וסך הכל שכל הלווים מבין 30 עד 50, וכאן מסתיים לכאורה העניין של הלווים. עכשיו, הכותרת שרציתי לדבר עליה, זה באמת עבודת הלווים. זה מאוד מעניין, שבעצם מתחילת חומש במדבר, פתאום עולה המעמד המיוחד של שבט לוי. ובעצם, אם אנחנו מסתכלים על כל חמישה חומשי תורה, אנחנו רואים משהו מאוד מעניין. ספר בראשית, חומש בראשית, זה חומש האבות. כמובן, סיפורי האבות. זה העיקר, אברהם, יצחק, יעקב, אחר כך יורדים למצרים. אז אפשר לומר ככה. חומש ראשון, חומש האבות. חומש שני, הבנים. הבנים שהם במצרים, ויוצאים ממצרים. עכשיו, כשבני ישראל יוצאים ממצרים, אין הדגשה של חלוקה, לשבטים ותפקידים, אין עוד כהנים, אין עוד לוויים. זאת אומרת, אנחנו יודעים שמשה ואהרון הם שבט לוי, אבל אין איזה הגדרה של תפקיד. ההתייחסות היא התייחסות כללית, לכל בני ישראל בכללות. ספר ויקרא, הוא נקרא תורת כהנים. ספר ויקרא, אפשר לומר שהגיבורים של הספר הם הכהנים, שהם עושים את העבודה במשכן, במקדש, במיוחד הכהן הגדול, אז יש לנו אהרון ובניו, עם כל התהליך של ההקדשה שלהם, של המשיכה שלהם, פרשת שמיני ושיבת ימי המילואים ביום השמיני, זה העיקר של ספר ויקרא. ולכן זה נקרא תורת כהנים, לא סתם. אם ספר ויקרא הוא תורת כהנים, ספר במדבר אפשר לומר שהוא תורת הלוויים, בספר במדבר, פתאום אנחנו פוגשים את הלוויים, פתאום יש פוקוס על הלוויים.
כי לפני כן לא ידענו לכאורה שיש ללוויים תפקיד מיוחד. רק עכשיו בפרשת במדבר, פתאום הלוויים, כל שבט לוי, מקבל מעמד מאוד מאוד מיוחד. לא פוקדים אותם בתוך בני ישראל, אלא כשבט בפני עצמו. ובאמת, בכלל בספר במדבר, יש התייחסות מפורטת לשבטים. עכשיו, ביציאת מצרים, אז בני ישראל זה כמו מקשה אחת, יציאת מצרים. ועכשיו, שמתחיל לקראת המסע במדבר, הספר במדבר מתחיל מאלף באייר, אחד לחודש השני, ובקף באייר כבר התחילו את המסע במדבר, ספר במדבר הוא ספר המסע, אז אפשר לומר שזה, יש כאן איזה דימוי מאוד יפה בעיניי, לא יודע איפה זה כתוב, זה כמו איזה מניפה שנפתחת, כלומר שכל עוד בני ישראל נמצאים במקום אחד, יצאו ממצרים והם מכוונים להגיע להר סיני, עומדים ומתן תורה, כאיש אחד בלב אחד, אחר כך מקימים את המשכן, אז עדיין לא רואים את ההבדלים ביניהם. כולם בגוש אחד. אבל עכשיו כשיוצאים למסע, פתאום נפתחת מניפה כזאת, צבעונית, כמו טווס, שפותח את הזנב הצבעוני שלו עם הנוצות, ופתאום רואים דגל. יש כאן ארבעה דגלים, כל ציור המחנה בפרשת במדבר הוא ציור מאוד מאוד צבעוני, אפשר לתת לזה משל כזה שיש לנו אור לבן, האור הלבן נשבר ואז פתאום הופך להיות קשת של צבעים. אז בני ישראל, בהתחלה כמו אור לבן, וכבר בפרשת במדבר, פתאום אומרים לו, כל שבט יראו בפני עצמו, כל שלושה שבטים הם דגל, יש להם צבעים, איך אני יודע שיש צבעים? כי כתוב בפרשת במדבר, איש על דגלו באותות. אז כל דגל יש לו מפה, מפה צבועה, דגל בתורה רש"י מסביר שזה המחנה הגדול, שלושה שבטים נקראים דגל. מה שאנחנו היום קוראים דגל, זה החתיכת בד המתנפנפת, זה נקרא אותות. איש על דגלו באותות. אז יש לנו דגלים צבעוניים, וכל שבט יש לו דגל, וכל שבט יש לו איזה מקום מיוחד משלו. ואז שבט לוי יוצא מהכלל, ואותו מונים בפני עצמו, הוא לגיון של מלך, הוא מקבל פתאום תפקיד. ובתוך שבט לוי פתאום יש לנו חלוקה, גרשון ככה, קהת ככה, מררי ככה. כל אלו דברים חדשים, חדשים לגמרי, שפתאום אנחנו מגלים בספר במדבר. בהמשך גם, בהמשך הספר, יהיה עוד פעם פוקוס, מבט ממוקד על ענייני הלוויים, וזה במיוחד בפרשת קורח, שם יש את המחלוקת של קורח, מדובר שם גם על שבט לוי, על מעמד הלוויים מול מעמד הכהנים. אז ממש, אפשר לומר שספר במדבר הוא ספר הלוויים. טוב, אז עכשיו, אז אם ככה, בוא באמת נתמקד בעבודת הלוויים. אז ככה, אנחנו עכשיו קודם כל בעבודת בני גרשון, אני מקווה שנספיק שתי נקודות. עבודת בני גרשון כתוב ככה, בני גרשון נושאים את יריעות המשכן, באופן כללי בני גרשון נושאים את כל הבדים, את היריעות למיניהם, יש כמה יריעות, כמה שכבות, בני מררי נושאים את הקרשים, ובני כהת נושאים את הכלים המקודשים בעצמם, את הארון והשולחן והמנורה והמזבחות. אז כתוב ככה, בפרק ד' פסוק כ"ח, בסיכום העניין של בני גרשון, זאת עבודת משפחות בני הגרשוני, לא, זה פסוק לפני כן, סליחה, על פי, עוד לפני כן, נקרא ככה, זאת עבודת משפחות הגרשוני לעבוד ולמסע, ונשאו את יריעות המשכן, ואת אוהל מועד, מכסהו, ומכסה התחש אשר עליו מלמעלה, ואת מסך פתח אוהל מועד, ואת קלעי חצר, ואת מסך פתח שער החצר, אשר על המשכן ועל המזבח סביב, ואת מיתריהם, ואת כל כלי עבודתם,
ואת כל אשר יעשה להם לעבדו. הפסוק הזה, יש בו הרבה פירוט, קראתי כמה פסוקים, כן? יש פה פסוק כ"ה, יריעות המשכן, זה היריעות התחתונות, בית אוהל מועד זה היריעות העליונות, מכסה הוא, מכסה התחש, זה המכסה של המשכן, עשוי מאורות אלים ואורות חשים, ומסך פתח אוהל מועד, המסך החיצוני של הכניסה למשכן. אחרי זה קלעי חצר, כן, החצר, חצר המשכן מוקפת קלעים, שזה גם איזה בד כזה, ומסך פתח שערי חצר, אשר על המשכן ועל המזבח סביב, זאת אומרת, הקלעים והמסך הם חוצצים, כאילו שוחחים על המשכן ועל המזבח, ואת מיתריהם, יש גם מיתרים, ואת כל כלי עבודתם, משהו כללי, ואת כל אשר יעשה להם ועבדו. אז זה כל אשר יעשה להם, למי? להם, למי זה מתייחס? לפרש רש"י, ואת כל אשר יעשה להם, כתרגומו, יד כל דית מסר להון, לבני גרשון, כלומר, ואת כל אשר יעשה להם, יעשה זה יימסר. בדרך כלל אנחנו לא רגילים לפרש ככה את המילה יעשה. נכון שעשייה זה משהו מאוד מאוד כללי, אבל עשייה במובן של מסירה זה לא כל כך מצוי. ואת כל מה שיעשה, כל אשר יעשה, כל מה שיימסר לבני גרשון, ועבדו, כל, את המילה ועבדו רש"י לא מסביר כל כך, אז באמת אני לא לגמרי ברור לי איך בדיוק רש"י מתכוון שנפרש את זה. אולי הכוונה, כל הכלים שימסרו לבני גרשון, שאיתם הם יעבדו, על כל זה הם מופקדים. כל הכלים שימסרו להם, כל אשר יעשה להם. מוזמנים להסתכל בפירושים אחרים, בן עזרא ורמב"ן, שמפרשים אחרת את הפסוק, על כך רש"י מסביר. ואת כל אשר יעשה להם, כל מה שימסר בעקבות אונקלוס, כל מה שימסר לבני גרשון. כן, מביאים פה, המפרשים מציינים, שכך גם כתוב בפסוק, יוסף הצדיק, ואת כל אשר עושים שם, הוא היה עושה. אז מסבירים שהוא היה מוסר, יוסף, שהוא היה בבית הסוהר, הוא היה אחראי משמרת, והיה מוסר לכל אחד את עבודתו. אז יש לנו כאן משהו מאוד יפה, שהמילה, הפועל לעשות, יש לו משמעות של מסירה. אני רוצה לתת לזה דוגמה גם במביאים המפרשים, אחד המפרשים ראיתי שמביא, שגם כמו שעשייה קשור למסירה, אז יש גם מלאכה, גם מלאכה קשור למסירה. כתוב בדיני פרשת משפטים, בענייני שומרים, כתוב, אם לא שלח ידו במלאכת רעהו. תרגם אונקלוס, במה דמסר לחברי. מלאכת רעהו זה מה שהחבר שלו מסר לו. אז גם המילה מלאכה, גם המילה עשייה, יש להם משמעות של מסירה. עכשיו, כל זה פשט ממש לפי רש"י. זה הפשט לפי רש"י. כאן, יש פה עכשיו רעיון מאוד מאוד יפה, שאמר הרב, שהרב אמר לפי זה. בואו נתבונן בעניין הזה של לעשות פירושו למסור. הביטוי לעשות, אחת ההופעות החשובות שלו, בסוף מעשה בראשית. היכל אלוקים ביום השביעי, כולם כיבור שבת מכל מלאכתו, אשר ברא אלוקים לעשות. מה פירוש הפסוק הזה? אנחנו אומרים אותו כל כך הרבה, בכל שבת. כיבור שבת מכל מלאכתו, רגע נקרא את זה בפנים, שלא, כלומר, הוא מנפה סתם, זה טעות. יום השישי, רגע, ויבר אלוקים את כל אשר עשה לו, לא זה. ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו. כי בו שבת מכל מלאכתו, אשר ברא אלוקים לעשות. למה צריך את המילה לעשות? אז מוזמנים להסתכל שם ברש"י, המפרשים דנים בזה, לכאורה אפשר לכתוב, כי בו שבת מכל מלאכתו, אשר ברא אלוקים. מה זאת אומרת שהוא ברא לעשות? אומרים חז"ל במדרש, משהו מאוד מאוד יסודי, שהובא הרבה, נדמה לי שהרבי מלובביץ' מאוד אהב את זה,
עוד מעט נבין למה. אשר ברא אלוהים לעשות, לפי המדרש, פירושו לתקן. כלומר, הקדוש ברוך הוא ברא, ברא את העולם, בשישה ימים ובשבת, ומכאן ואלה, מכאן ואלה, הוא נותן לנו לעשות. אשר ברא אלוהים, כדי שהאדם יעשה. פירוש נפלא, אפשר לחשוב שזה וורט, זה יסודו במדרש רבה, בראשית רבה, ולמה אנחנו אוהבים את זה? כי זה מטיל אחריות. בעצם אומר שותפות, הקדוש ברוך הוא אומר, אני עשיתי את שלי. עכשיו, האדם, בכבוד, אשר ברא אלוקים, לעשות, כדי שהאדם יעשה. סתם, זה בפני עצמו יסוד מאוד מאוד חשוב. נראה לי שאנחנו צריכים לשנן את זה הרבה הרבה מאוד. אל תזרוק דברים על הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר לך, לעשות. לעשות, לתקן. זה בעצם המשמעות. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לא שלם, ושאנחנו נצטרך לתקן אותו. כן, המילה לעשות, כמה מקומות רואים של לעשות זה לתקן. למשל, כתוב בפרשת כי תצא, ועשתה את ציפורניה. מה זה עשתה את ציפורניה? לתקנת אותם. כן, יש שם כמה פירושים, אבל לתיקון. כן, לא עשה את זקנו, נדמה לי, יש פסוק כזה. לעשות זה לתקן. עכשיו, אנחנו ניקח את שתי המשמעויות ונחבר אותם. היינו אצלנו, שכתוב, את כל אשר יעשה להם, אומר רש"י, יעשה זה יימסר, ואונקלוס כך מתרגם, אז יש לנו עכשיו, לעשות זה לתקן, אשר ברא אלוקים לעשות, לעשות זה למסור, זה מתחבר, אשר ברא אלוקים לעשות, הקדוש ברוך הוא מוסר בידינו את העולם, כדי שנתקן אותו. השם מוסר ביד כל אחד ואחד את העבודה שלו, את השליחות המיוחדת לו, לתקן את עצמו ואת חלקו בעולם. כן, עכשיו קראתי מתוך מה שנתפס בעיליון נפלאות של השבת פרשת נשא. זה כבר דבר מאוד מאוד יפה וחשוב בפני עצמו. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ומוסר בידינו כדי שאנחנו נתקן. לכל אחד ואחד. עכשיו, מכאן אנחנו לוקחים גם את המשמעות של הביטוי, ביטוי מאוד מאוד יסודי, מושג יסודי שנקרא עולם העשייה. כן, בקבלה מוסבר שיש ארבעה עולמות יסודיים. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, שהם רמוזים כמעט כתובים בפירוש בפסוק מספר ישעיהו. כל הנקרא בשמי ולכבודי, ברטיב יצרתיו, אף עשיתיו. כך אומר הקדוש ברוך הוא, בראתי, יצרתי ועשיתי. כשאנחנו קוראים את הפסוק סתם, אפשר לחשוב שזה כאילו מילים נרדפות וזה, אומרת הקבלה, אומרים המקובלים, לא, זה דרגות של עולמות. יש עולם האצילות, שזה עולם אלוקי לגמרי, אין בו מודעות נפרדת, יש את עולם הבריאה, נברא יש מאין, עולם היצירה, כבר משהו יותר תחתון, כבר יש בו ציורים ויצרים, בעולם העשייה, יש עולם העשייה הרוחני, ויש עולם העשייה התחתון, איפה אנחנו חיים. בעולם העשייה התחתון. אז עכשיו, איך אנחנו נפרש את זה עכשיו? כל הנקרא בשמי ולכבודי, ברטיב, יצרתיב, אף עשיתיב, את עולם העשייה, אני מסרתי. עשיתי גם במובן של מסרתי. אני מוסר את התפקיד לתחתונים. בעולם הבריאה ובעולם היצירה, מה יש שם? המלאכים? עיקר מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, זה כאן, זה מה שאנחנו עושים. זה אף עשיתי, הוא מוסר בידינו לתקן את עולם העשייה ולהיות שותפים עם הקדוש ברוך הוא. טוב. אז זה היה רעיון אחד שאני מאוד מאוד אהבתי. החיבור בין המושגים עשייה, תיקון ומסירה. כל זה למדנו מתוך עבודת בני גרשון, שכתוב שם, ואת כל אשר יעשה להם, כל מה שימסר להם, ועבדו. עכשיו, אני מדלג כאן על משהו, מוזמנים להשלים את זה בגיליון נפלאות, כי אני רוצה לדבר על מה שכתוב בהמשך. עדיין אנחנו בעניין בני לוי, רגע, נפתח את הפסוקים, פרק ד', פסוק
ממזיין, בעצם בסיכום של המניין של הלווים. כל הפקודים אשר פקד משה ואהרון, ונשיאי ישראל את הלווים למשפחותם ולבית אבותם, מבין 30 שנה ומעלה, ועד בין 50 שנה, כל הבא לעבוד עבודת עבודה, ועבודת מסע באוהל מועד. אז יש לנו עבודת עבודה ועבודת מסע. עד לעבודת מסע, זה ברור. אומר רש"י, עבודת מסע כמשמעו, צריך לשאת, זה התפקיד פה של הלווים במדבר, נושאים את האוהל, את המשכן וכל מה שמסביבו. אבל מה זה עבודת עבודה? אומר רש"י, עבודת עבודה הוא השיר, מצילתיים וכינורות, שהיא עבודה לעבודה אחרת. מה זה עבודת עבודה? יש עבודה. יש עבודה, עבודה במשכן. מה עבודה במשכן? למה בעיקר אנחנו קוראים עבודת המשכן? עבודת המקדש, זה עבודת הכהנים, זה הקורבנות. עכשיו ללוויים, יש להם פה שני דברים, עבודת מסע, זה עבודה שהם צריכים לעשות את המשכן, יש להם עבודת עבודה, כלומר לעבוד בשביל העבודה. אתה עובד בשביל העבודה. אז מה הכוונה? שאתה עושה איזה משהו שהוא מלווה את עבודת הכהנים. וזה השיר. עבודת הלוויים, עבודה בשיר, זה משהו ש אצלנו, אפשר לומר שבתפיסה ככה, שאני מדבר, מה זה עבודת השם? אני אשאל מישהו, מה זה עבודת השם? אני יכול להגיד לי כל מיני דברים, אבל לא כולנו נגיד בשליפה, שעבודת השם זה השיר. עבודת השם, עבודת השם, מצוות, תפילה, עבודה שבלב זה תפילה, עבודת המקדש, אפילו שאומרים סתם ככה עבודת המקדש, לא כל כך חושבים באופן ספונטני על השירה. אבל יש, זה עבודה מיוחדת במקדש. רק זה עבודה לעבודה. כלומר, כנראה לא בדקתי את זה בהלכה, אבל מה שנראה לכאורה, שאם, נגיד שבית המקדש קיים, ויש איזו תקלה והכהנים לא יכולים להקריב את קורבן התמיד, חס ושלום, בטל התמיד, האם הלוויים ישירו את השיר? השיר שהיו הלוויים אומרים בבית המקדש. אז לכאורה הם לא יגידו. כי השיר הוא נועד ללוות, הוא עבודת עבודה. אם אין את עבודת הקורבנות, אין את עבודת השירה. הלוויים הם מלווים כשמם. כן, לא הזכרנו את זה, אבל כל העניין של הלוויים הוא מתחיל, כמובן, משבט לוי. שבט לוי, לוי זה לשון חיבור, כן, הפעם ילווה אישי אליי, כך אומרת לאה אימנו, לוי זה חיבור, אז אנחנו אומרים שלוי, שלאה קוראת ללוי לוי, כיוון שהוא עתיד ללוות את ישראל לקדוש ברוך הוא, הוא עושה את החיבור. אז מה קורה פה? אז יש לנו משהו, שוב, שהוא אצלנו לא כל כך ברור לנו, תנועת החסידות, אחד החידושים, מה שתנועת החסידות חידשה, כמובן לא חידוש של המצאה חדשה, אלא החייתה, בעל שם טוב, הקדוש, בתלמידיו, תלמידי תלמידיו, עד ימינו, החיו את עבודת השירה. הפכו את זה למשהו, לעבודה. כן, יושבים בהתוועדות ושרים. יכול לבוא איזה מישהו ככה עם ראש, מה שנקרא, מסנגד, ולהגיד, מה אתם עושים? בזבוז זמן. לא, זה לא בזבוז זמן, זה עבודת השם, עבודת השירה, עבודה לעבודה. וזה משהו מאוד מאוד חשוב במקדש. שמעתי פעם, נדמה לי, מדניאל שליט שיחיה, הפרופסור, תלמיד חכם, חשוב, דניאל שליט, שאמר שהדבר הכי הכי, שבו אנחנו הכי רחוקים היום מבית המקדש, זה שירת הלווים. להגיד, הקרבת קורבנות, בסדר, שחיטה, אנחנו יודעים מה זה. זה ברור לנו מה זה, בסדר, יש אולי כל מיני מניעות, אבל להגיד עכשיו שצריך שיהיה איזה לחן של שיר של יום, שעומדים שם הלוויים ושרים בלחן מסוים, וזה העבודה, זה רחוק מאיתנו, איך נחבר את כל ה... איזה סגנון זה יהיה, איזה סגנון מוזיקלי. מה, ואיך כולם התחברו לזה? זה קשה מאוד, קשה לצייר את זה. טוב,
אז ככה, מה העניין של, של השיר של הלווים? באופן פשוט, עבדו את השם בשמחה. כמו שיש שיר, שיר הוא לא רק סתם שמחה. אבל באופן כללי, עבודת, אם אנחנו אומרים שעבודת עבודה זה, זה השירה של הלווים, זה, זה ב, בשמחה. עכשיו, נשווה את זה לעבודת הכהנים. נשווה את זה לעבודת הכהנים, וזה נקודה עיקרית פה. כתוב בזוהר שעבודת הכהנים היא בחשאי ברעותא דליבה, ברצון הלב. עבודת הלוויים היא להרמה קלה, להרים קול. זאת אומרת, הכהן הוא שקט. כתוב שהכהן הוא קשור לשמן, הרי מושכים את הכהנים, את אהרון ואת בניו משכו לשמן המשחה. שמן זה שקט, זה מחליק את הכל. חשאי. אז עבודת הכהנים היא שקטה. כאילו, הכהנים זריזים, אבל רגוע, אתה לא, לא שומע הכל. הלוויים, באים ועושים, עושים טרסק, להרים קול. אז זה קשור במושגים של פנימיות התורה, זה קשור לזוג המושגים חוכמה ובינה. עבודת הכהנים שייכת לחוכמה. כהן שייך לחוכמה. חוכמה, הפנימיות של החוכמה זה ביטול. לכן הכהן, יש לו איזה ביטול פנימי כזה, עכשיו, מישהו שהוא, מה שנקרא, בביטול בחסידות, אם הוא ממש ממש בביטול, אז אתה לא, אתה לא תראה אותו, אתה לא תשמע אותו. הוא כולו בטל עכשיו. אתה, גם הוא אולי לא, לא מרגיש את עצמו, מה שנקרא, הוא, אין פה התפעלות, התפיילס, אין פה התפעלות מורגשת. יש פה ביטול. האדם מתבטל. הכהן הוא נמצא בביטול, בחשאי. הלוי, אצל הלוי יש התפעלות מורגשת. זה קשור לבינה. קשור לבינה, וקשור ליין. הרי אין אומרים שירה, אלא על היין. מתי הלווים אומרים את השיר? זמן ניסוך היין, כמדומני. היין, יין המשמח. כהן, אסור לו לשתות יין. כהנים, כן, יין בשחר, הקדוש ברוך הוא אומר לאהרון, יין בשחר, אל תשת, אתה ובניך איתך. אסור לכהנים לשתות יין. בעבודה, שטוי היין, זה אולי, כי אחת הדעות זה החטא של נדב ואביהו. לא יכולים לשתות, לקחת, לעשות לחיים. זה לא, זה לא שייך עכשיו. היין הוא קשור להתפעלות מורגשת. ברגע שאתה שותה יין, אתה מרגיש את עצמך, אתה בהי, מה שנקרא. זה לא ביטול. הכהן הוא בביטול. לא יכול לעבוד שהוא שטוי יין. האם ללוויים אסור לעבוד את עבודתם? אסור לשיר שהם שטוי היין? לא כתוב בשום מקום. אומר אחד מגדולי האחרונים, שאגת אריה, אומר, לא מצינו שלוי שטו יין אסור בשיר. לא מצאנו כזה דבר. אם הוא לא מצא, אפשר לסמוך עליו. זאת אומרת שאין, אין בזה, לפחות אין איסור דאורייתא מפורש, אם הלוי שתה יין, שאחרי זה הוא יבוא וישיר. אין, זה לא סותר. שוב, יין, יין המשמח, יין הוא הסמל של ספירת הבינה. השמן, שמן בחשאי, הוא הסמן של ספירת החוכמה. יש לנו כאן, כאן ממש מערכת מושגים שלמה. כהן, ספירת החוכמה, שהפנימיות שלה זה ביטול, קשור לשמן בחשאי. הלוי, ספירת הבינה. הם הבנים שמחה. הפנימיות של הבינה זה שמחה. זה שמחה, זה משהו מורגש. לכן הוא מרים קול בשמחה. וזה נוגע ליין. יין המשמח. מה לגבי תפילה? דיברנו, מה זה, מה נקרא עבודת השם? מה עבודת השם אצלנו? עבודה שבלב זו תפילה. במיוחד כשאין בית המקדש קיים, אז התפילה היא במקום, במקום עבודת המקדש. למה דומה התפילה? לעבודת הכהן או לעבודת הלוי? שאלה מאוד מעניינת. אפשר לחשוב שתפילת 18 זה בחשאי, אז זה עבודת הכהן. מעניין, כתוב בהלכה. פסק בהלכה, בגמרא, ונפסק בטור בשולחן ערוך, של כמה פרטים, שטוי על יתפלל, ואם יתפלל, תפילתו תפילה. יש הבדל בין שיקור לשטוי, לא ניכנס עכשיו לפרטי ההלכה, שטוי לכתחילה לא יתפלל, אבל אם יתפלל, תפילתו תפילה. יש דברים שאומרים שאם התפללת במצב מסוים, התפילה היא לא תפילה. יש כזה דבר, תפילתו תועבה, שיקור. תפילת שיקור תועבה,
עם שיקור גמור, אבל אם הוא שטוי, קצת, שטה קצת, טיפה, טיפה השתחרר אצלו משהו, תפילתו תפילה. חתחילה, חתחילה לא. אבל גם אפילו לחתחילה הזה, לא כל כך ברור עד כמה, עד כמה צריך, עד כמה חייבים להקפיד את זה טיפה, זאת אומרת, לפני תפילת שחרית זה בעיה בפני עצמה של אכילה ושתייה, אבל נגיד, בן אדם יודע שהוא מאוד מעט מתפלל מנחה או ערבית, אומרים לו לעשות לחיים. אז מה, אסור לו לשתות עכשיו לחיים? כן, אתה נמצא בחתונה, עושים, עוד רגע מתפללים, עושים לחיים. ניגשים אליך ההורים של החתן, עושים איתך לחיים. לא תעשה איתם לחיים, תעשה לחיים. לכאורה, לכאורה, כן, אני לא פוסק עכשיו את ההלכה כמובן, אבל כן, נדמה לי, צריך להסתכל שוב בשולחן ערוך, אורח חיים סימן צדיק ט', כתוב שם ששתייה מועטת שהיא לא מפריעה בכלל, מותר אפילו לכתחילה. בברכת המזון יש עוד דינים שזה עוד יותר קל כמובן, כי ברכת המזון, אכלת וסבת וברכת, אז כתוב ש... אם אתה אכלת וסבת, זה כולל גם משקה. אז כתוב ששותי, שטוי, מותר לכתחילה בברכת המזון. אז עוד פעם, אבל אומרים שתפילה דומה קצת לעבודת הלוי, שאם הוא שטוי, זה לא פוסל את התפילה, אם הוא שטוי קצת יכול אפילו לכתחיל. אז עוד פעם, כל זה נותן לנו איזשהו מבט מאוד חשוב על עבודת הלוויים, ואיך שהיא נוגעת אלינו. בעצם כל אחד מאיתנו, שהוא, או כשאומרים איזה, ששרים ניגון, ששרים, וגם כשמתפללים, אז כל אחד מאיתנו הוא בעצם לוי, עושה את עבודת הלוי, שזה עבודת עבודה. עבודת עבודה. אז פה לא אמרנו אף גימטריה, זה גימטריה של הרב. מה רש"י מסביר שם? מה שכתוב עבודת עבודה, זה השיר. אנחנו ניקח עכשיו את המילים עבודת עבודה, שזה המילים של התורה, והפירוש של זה, שזה שיר, עבודת עבודה ועוד שיר, זה שווה 11 פעמים מהיתבאל. מהיתבאל, מה זה מהיתבאל? מהיתבאל, זו אישה מאוד, מאוד חשובה, שלא הרבה מכירים אותה. סימנו לי שיש לי עוד כמה דקות, אז אפשר קצת להכיר, בואו נעשה היכרות עם מהיתבאל. כן, בפרשת וישלח, שווה להתעכב על זה, קצת. פרשת וישלח. בסוף פרשת וישלח, יש מה שנקרא פרשת מלכי אדום, המלכים הקדמונים של אדום, ואלה המלכים, שנייה, אני פותח את זה, ספר בראשית, סוף פרשת וישלח, שעשיו עובר להר סעיר, יש שם בסוף את המלכים, ואלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום, לפני מלוך מלך לבני ישראל, בפרשייה הקצרה הזאת, הארי הקדוש מרחיב אותה מאוד מאוד, סודות עצומים בקבלה של עולם התוהו, והמלכים קדמאים וכו' וכו'. ואז יש רשימת מלכים, בלה בן באור, איוב בן זרח, על כל מלך כתוב, וימות וימלוך, וימות וימלוך, זה נקרא מלכי התוהו, שהם כל אחד מתנסה ואומר, אני אמלוך, ואז הוא מת. אני אמלוך ואז הוא מת. מזכיר לכם משהו בפוליטיקה אולי. ואז המלך האחרון, כתוב, וימות בעל חנן בן אחבור, וימלוך תחתיו הדר, בשם אשתו, בשם עירו פאו, בשם אשתו מהיתבאל, בת מטרד, בת מי זהב. אז הדר, כך כתוב, שהדר הוא כבר שייך לעולם התיקון. ולאשתו קוראים מהיתבאל, יש את זה הרבה הרבה דרשות, רק נאמר מהיתבאל, מתחיל באותיות ממהי, וכל השאר שווה נון בית, אז זה שני מילויים של שם השם, מילוי מה, מילוי בן, למי שמכיר את המושגים. עכשיו לענייננו, זה היה לעשות היכרות עם מהיתבאל, שהיא מייצגת את עולם התיקון. יש פה משהו מאוד חשוב בזוגיות, אנחנו מצווה עלינו להזכיר ענייני זוגיות,
שנזכה כולנו לשכינה ביניהם. יש כאן, במלכים האלה של מלכי אדום, אף אחד לא מוזכר שהוא היה נשוי, כל הראשונים. הוא מת מלאך, ואז האחרון, הדר, כתוב פתאום הופיע שהוא היה נשוי. אז זה מייצג את ההבדל בין התוהו לתיקון. התוהו, בעצם אפשר לומר שתוהו זה רווקות. זה בשבילנו. בשביל כל אחד ואחד מאיתנו, אני אומר את זה גם לרווקים בלי להתבייש, רוות זה עולם התוהו. בסדר? כנראה שצריך להיות לפני שיש תיקון, יש תוהו. אם אתה הופך את הרווקות לאידיאל, זה כבר בעיה. להיות רווק זה להיות בעולם התוהו, להיות לבד, בלי התקללות. עולם התוהו, כל אחד לא יכול לסבול את השני. ולכן, וימות וימלוך, זה נקרא שעולם התוהו הוא נשבר. עולם התיקון הוא בנוי בצורה כזאת שיש התקללות, כמו שהיינו לנו בספירת העומר. יש חסד שבחסד, יש גבורה שבחסד. יש לנו שלושה קווים, קו ימין, קו שמאל, קו אמצע, שמייצר סינתזה בסוף, והתקללות וחיבור. כל זה המאפיינים של עולם התיקון. לכן, להינסה לשאת אישה, פירושו לעבור מתוהו לתיקון. אז הנה, הרווחנו פה איזה יסוד מאוד מאוד חשוב בענייני שכינה ביניהם, שחוזר המון בספרים של הרב, שכינה ביניהם, ויין משמח וכו', של להתחתן פירושו לעבור מתוהו לתיקון. וזה מתבטא בזוג הנחמד הזה של הדר, המלך הדר ואשתו המלכה, מהיטב אל. טוב, בואו נחזור אלינו. איך הגענו למהיטב אל? בגלל עבודת עבודה ועוד שיר שווה 11 פעמים מהיטב אל. עכשיו, אפשר להגיד, בסדר, 11 פעמים, זה כפולה של מהיטב אל, זה יפה, אבל זה לא סתם ככה, אלא עבודת עבודה, עבודת עבודה כתוב בתורה חסר, לעבודת, לארבע אותיות, עבודה זה ארבע אותיות, ושיר זה שלוש אותיות, עבודת עבודה, שיר, זה 11 אותיות, שזה שווה 11 פעמים מהיטבל. רמז יותר מכוון. הערך הממוצע של כל אות, בביטוי הזה שאמרנו, עבודת עבודה שיר, זה מהיטבל. מהיטבל היא אשתו של הדר, הדר זה הידור מצווה. מה אנחנו אומרים? מה זה עבודת השיר? עבודת השיר של הלוויים היא עבודת עבודה. היא עושה את היופי וההידור, לעבודת הכהנים, לעבודת המקדש של הכהנים. כלומר, שאני נכנס לבית המקדש, אם אני רואה רק את הכהנים, אז מה הכהנים עושים? הם שוחטים, וזה, אולי לא כל אחד, לא לכל אחד מתאים לראות את זה, בסדר? לא כל אחד חייב להיכנס לפנים. אבל לשמוע את השיר של הלווים, הוא ממתיק את כל עבודת המקדש, הוא מבשם אותה, הוא מיטיב אותה, כאן זה עוד פעם קשור למושג של מהיטב אל. יש ביטוי שכתוב על דוד המלך, שהוא היה, נדמה לי, שהוא היה מיטיב שיר. יש כזה דבר, להיטיב את השיר, זאת אומרת שהוא שר יפה, אבל זה נקרא, בלשון הזאת, מיטיב שיר. אז מהיטב אל, אשת הדר, זה רומז פה לעבודת השירה של הלוויים, שהיא באה להיטיב את עבודת המקדש ולהדר אותה. תהיה עבודה, עבודה יפה, עבודה שמחה, זה התפקיד של השירה, ואני חושב שגם כל אחד מאיתנו צריך להתחזק בעבודת השירה, שירה בעבודת השם, לא לזלזל בזה, זה באמת משהו חשוב, אנחנו זוכים לו, ומי שזוכה לנגן את הניגונים שהצדיקים מורידים לנו לעולם, זה בכלל זכות גדולה. טוב, אני עוצר פה,